שלום, תודה שחזרתם אליי. בינתיים ראינו מה זה מרחב וקטורי וראינו דוגמאות סטנדרטיות ולא סטנדרטיות. הסטנדרטיות ישמשו אותנו בהמשך, הלא סטנדרטיות היה בשביל לראות שאפשר להגדיר גם דברים קצת הזויים. ועכשיו הגיע הזמן לתיאוריה, אז בואו נתחיל. דבר ראשון כרגיל, ניזכר בהגדרה. יש לי קבוצה V עם חיבור, יש לי F שדה שמספק לנו סקלאר לכפל בסקלאר. ויש לנו מרחב וקטורי עם כל עשר התכונות מתקיימות. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נגדיר, ננסח ונוכיח משפט בסיסי. משפט שישאיר לנו עוד קצת את התכונות האלה. שכשיהיה לנו מרחב וקטורי בנוסף לכל עשר התכונות האלה, יהיו לנו עוד חמש תכונות שיגיעו מהמשפט שנוכיח עכשיו. אז הנה המשפט, יהי וי מרחב וקטורי מעל השדה. אם תשאלו אותי, אני ממליצה לכם להכין חותמת. מרגע זה, כל משפט וכל הגדרה יתחילו אותו דבר. יהי V מרחב וקטורי מעל F. אנחנו נתמקם בתוך מרחב וקטורי ונתחיל להגדיר מושגים, לנסח משפטים ולהוכיח אותם. אז הנה המשפט הראשון עם החמישה סעיפים. הסעיף הראשון אומר, האדיש לחיבור ב-V הוא יחיד. זכרו, התכונה אומרת, קיים ב-V אדיש לחיבור, לא כתוב כמה יש. פה אנחנו מוכיחים שאם כבר הוכחנו שיש לנו מרחב וקטורי, האדיש לחיבור חייב להיות יחיד, יש רק אחד כזה. גם הנגדי של V ב-V הוא יחיד. יש לכם וקטור, חייב להיות לא נגדי. לא אמרנו כמה, המשפט יגיד, תמיד יש רק אחד. שימו לב שאם פעם אתם רוצים לבדוק האם יש לכם קבוצה שהיא מרחב וקטורי וגיליתם שני איברים שהם אדישים לחיבור, מיד תוכלו להגיד שזה לא יהיה מרחב וקטורי. אבל כשמוכיחים מרחב וקטורי, לא צריך להוכיח יחידות. אם יהיה עשר תכונות, באמצעות עשר התכונות, אני כבר אוכיח שהאדיש לחיבור יחיד ושהנגדי הוא יחיד. בואו נמשיך. לכל v ב-v מתקיים 0v שווה 0. כמה אפסים, זה מבלבל, נכון מאוד. אז בואו, אני אעזור לכם לקרוא. אני לא כל פעם עוזרת לקרוא, מדי פעם אני רק שואלת, מהו האפס הזה ומהו האפס הזה? מאחר וזו פעם ראשונה, אני אעזור לכם לקרוא. איך אני עוזרת? אני פשוט מנקדת. הנה. האפס <אפס> שכתוב כאן זה 0F, כלומר זה האדיש לחיבור סקלארים ב-F. כפול וקטור v כלשהו, לא משנה איזה, אנחנו מקבלים את 0 v. תעדיש לחיבור וקטורים בקבוצה v. סקלר 0 כפול וקטור v כלשהו נותן את וקטור ה-0. זה מה שכתוב כאן. לכל v ב-v מתקיים מינוס 1 כפול v שווה מינוס v. מה כתוב כאן? שאם תיקחו את הנגדי לאדיש לכפל ותכפלו בו את הוקטור v, תקבלו את הנגדי של v. הנגדי של האדיש כפול v נותן את הנגדי של v. והסעיף האחרון אומר שאם אלפא כפול v שווה לאפס, אז אלפא אפס או v אפס, אבל גם ההפך נכון, כי זה משפטים ורקים. אלפא שווה 0 או v שווה 0, פירושו אלפא כפול v שווה 0. סקלר כפול וקטור ייתן את וקטור ה-0. אם ורק אם לפחות אחד מהם, או הסקלר או הווקטור, הוא 0. אין לנו שום דרך אחרת לקבל מכפלה של סקלר עם וקטור ולקבל את וקטור ה-0. אנחנו נוכיח את כל חמשת הסעיפים. אז הנה ההוכחות. א', האדיש לחיבור הוא יחיד, בואו נוכיח את זה. נניח בשלילה שיש ב-V שני אדישים לחיבור, נקרא להם E1 ו-E2. אם E1 הוא אדיש, לחיבור זה אומר ש-E1 ועוד E2 זה E2, E1 אדיש, מקבלים את השני. רגע, אבל גם E2 הוא אדיש, ולכן E1 ועוד E2 ייתן לי דווקא את E1. E1 ועוד E2 בצד אחד, E1 ועוד E2 בצד אחד, הם שווים, ולכן גם אגף ימין חייב להיות שווה. במילים אחרות, אם אגף שמאל שווה, גם אגף ימין, ולכן E1 חייב להיות שווה ל-E2. לא זה נראה מוכר, נכון, ההוכחה הזו מאוד מוכרת. היינו אותה כשהוכחנו את יחידות האדיש לחיבור בשדה. בדיוק אותה הוכחה. רק שם, E1 ו-E2 היו סקלאריים בשדה. הפעם E1 ו-E2 הם וקטורים ב-V, שהם בעצם אותו וקטור, כי E1 שווה ל-E2, וזה האדיש לחיבור שאותו אנחנו מסמנים ב-0. הנגדי של V, כלומר מינוס V שקיים לפי 5, הוא יח... מינוס V כבר יש. אם אני ארצה לחשוב לרגע שיש לי עוד אחד, אני אגיע למסקנה שזה אותו אחד. אז בואו נניח שוב בשלילה שלווי יש עוד נגדי, נקרא לו למשל וי אחד. אז אני יודעת שוי ועוד וי אחד זה אפס. מה זה האפס הזה? נכון, זה האפס של וי. מחברים וקטורים, מקבלים וקטור. בואו נוסיף את הנגדי של לוי, שאנחנו יודעים שיש לנו בגלל תכונה חמש, לשני אגפי המשוואה. מה אנחנו מקבלים? הנה מינוס v הוספתי ל-v ועוד v1, והנה מינוס v הוספתי ל-0. עכשיו אנחנו נשתמש בתכונות של מרחב וקטור. למשל, אנחנו יודעים שאת הסוגריים האלה אפשר יהיה להזיז למינוס v ועוד v. שווה לי, כי מינוס v ועוד v, אני יודעת למה זה שווה. אני גם יודעת שמינוס v ועוד 0 ייתן לי מינוס v, כי כל וקטור שמחברים לו את האדיש, מקבלים את הוקטור המקורי. ולכן, אנחנו נקבל. קודם נזיז את הסוגריים. מינוס v ועוד v זה וקטור ועוד הנגדי ייתן לי את 0, וגם פה יהיה לי את 0. ולכן אנחנו מקבלים 0 ועוד v1, 0 ועוד v1 בצד 1, בצד השני מינוס v ועוד 0 שזה אדיש, זה מינוס v. אבל שוב יש לנו 0 ועוד v1, 0 ועוד v1 זה v1. ולכן אנחנו מקבלים ש-v1 הוא בעצם מינוס b. 0 ועוד v1 זה v1 שווה מינוס v. היה לי נגדי מינוס v, חשבתי שיש לי עוד נגדי שקראתי לו v1, והגעתי למסקנה שהם שניהם אותו דבר. ולכן יש לנו רק נגדי אחד. ג', לכל וקטור מתקיים 0 כפול v שווה 0. מזכירה לכם? אפס סקלר כפול וקטור v נותן אפס של v את וקטור האפס. לפעמים זה קצת מבלבל, אבל אם אנחנו יודעים שזה v, האפס הזה חייב להיות סקלר, כי אנחנו לא כופלים וקטורים. ותוצאה חייבת להיות ב-v, ולכן חייבים לקבל וקטור. אז אפס שייך ל-f, כלומר האפס הזה, בתוך ההקשר אני מבינה שאנחנו מדברים על האפס של השדה, כלומר זה השכלה. הוא אדיש לחיבור, את זה אנחנו כבר יודעים, בגלל זה אנחנו עובדים עם שדה שכבר למדנו מזמן. אנחנו יודעים שאפס אדיש לחיבור, לכן אנחנו יכולים לכתוב את הדבר הבא. השכלר אפס כפול וקטור V, במקום השכלר אפס נכתוב פשוט 0 ועוד 0 כפול V. עכשיו נשתמש בתכונה 7, שאומרת מותר לפתוח סוגריים. זה 0 כפול v ועוד 0 כפול v. בואו נראה מה קיבלנו. אני לוקחת את ההתחלה ואת הסוף ומשווה. 0 כפול v שווה 0 כפול v ועוד 0 כפול v. מי זה 0 כפול v? כמובן, אנחנו לא יודעים, זה בדיוק מה שאנחנו מנסים להוכיח, אבל אנחנו יודעים שהוא נמצא ב-v. ואם הוא נמצא ב-V, בגלל הסגירות לכפל בסקלר, אנחנו יודעים שיש לו נגדי. מי זה הנגדי של 0-V? מאוד פשוט, מינוס 0-V. הנה הוא. אותו אנחנו נחבר לשני אגפי המשוואה, ובואו נראה מה נקבל. מינוס 0-V ועוד 0-V, חיברתי לצד אחד. ובצד השני מינוס 0 v ועוד מה שהיה לי 0 v ועוד 0 v. כמובן שעכשיו נשתמש ביכולת שלנו להזיז את הסוגריים מ 0 v ועוד 0 v למינוס 0 v ועוד 0 v. בואו נעשה את זה, נזיז את הסוגריים. עכשיו נשתמש שוב בתכונות הידועות. איבר ועוד הנגדי נותן לי 0. איבר ועוד הנגדי נותן לי 0. ולכן קיבלנו 0 שווה 0 ועוד 0 v. שוב פעם יש לי 0 ועוד משהו, 0 ועוד משהו זה המשהו, ולכן קיבלנו ש-0 שווה ל-0v. לקחנו סקלר, כפלנו בווקטור וקיבלנו את וקטור ה-0. הנה שוב, עזרתי לכם לנקד, לא לשכוח. סקלר כפול וקטור נותן את וקטור האפס. ד', לכל v מתקיים. הנגדי של האדיש לכפל כפול הוקטור זה הנגדי של הוקטור. איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו נחשב את v ועוד מינוס 1 כפול v. בואו נראה למה זה שווה. נעשה חשבונות. V ועוד מינוס 1 כפול וי שווה. הנה וי והנה וי. מאוד היינו רוצים להוציא ויים מחוץ לסוגריים. אבל כאן לא יישאר לי שום דבר. כדי שיישאר משהו, אני צריכה להשתמש בתכונה תשע, שהיא אומרת שבמקום וי, אפשר פשוט לכתוב 1 כפול וי. איזה מזל שיש לנו תכונה תשע. עכשיו מופיע וי. גם במחובר הראשון, גם במחובר השני, ולכן לפי תכונה 7 אפשר להוציא אותו מחוץ לסוגריים, ולקבל הסקלר הראשון ועוד הסקלר השני, שזה 1 ועוד מינוס 1, כפול הוקטור V. רגע, היבר ועוד הנגדי זה הסקלר 0 בשדה, ולכן אנחנו מקבלים 0 כפול V. והרגע הוכחנו ש-0 סקלר, כפול וקטור v כלשהו, נותן את וקטור ה-0. אז מה קרה כאן? קיבלתי שכשאני לוקחת את v ואני מחברת לו את מינוס 1 כפול v, אני מקבלת את האדיש לחיבור. זה אומר שמינוס 1 כפול v צריך להיות הנגדי של v. רגע, אבל מי זה הנגדי של v? הנגדי של v מסומן להיות מינוס 1 כפול v. ולפני רגע כמה נגדיים הוכחנו שיש? בסעיף ב' ראינו שיש רק אחד כזה. ולכן, מי שכאן משחק את התפקיד של הנגדי, חייב להיות הנגדי עצמו. במילים אחרות, מינוס אחד כפול v שהתנהג כמו הנגדי, חייב להיות הנגדי, כי יש רק אחד כזה. לכן מינוס אחד כפול v, אין לו ברירה אלא להיות הנגדי של v, שזה מינוס v. Hey, אלפא כפול וי שווה 0, אם ורק אם. אלפא שווה 0 או וי שווה 0. יש לנו פה שני כיוונים להוכיח. נתחיל מהכיוון השני. מה זה אומר כיוון שני? נו, כי אני מתחילה מצד שמאל ומגיעה לצד ימין. בואו נגיד שאלפא שווה 0 או וי שווה 0, ואנחנו נרצה להוכיח שאלפא כפול וי. שווה ל-0. אם אלפא שווה 0, מה אנחנו מקבלים? לפי סעיף ג' אני אכתוב כאן 0, ומה אני אקבל? אלפא כפול v שווה אפס כפול v שווה ל-0. אני כבר יודעת שזה 0. למה? הוכחנו את זה בג' מה קורה עם v שווה 0? עכשיו אלפא v אמור להיות מוחלף באלפא כפול 0. את זה עוד לא הוכחתי. אבל אנחנו נשחזר את אותה הוכחה בדיוק. מה שעשינו בסעיף ג' עם הסקלר, נעשה את אותו דבר עם הוקטור במקום הסקלר. מה זאת אומרת? תסתכלו. מה עשינו בסעיף ג'? לקחנו את הסקלר 0 כפול v, ופיצלנו את 0 ל-0 ועוד 0. כפלנו ב-v, משם זרמנו. מה יצא בסוף? 0 כפול f, ש... אה, סליחה, 0f כפול v שווה ל-0v. מה נעשה עכשיו? ניקח את alpha כפול 0, את ה-0 הזה נפצל ל-0 ועוד 0, רק שהפעם זה יהיה 0v ועוד 0v. פה כתבנו את הסקלר כסקלר אפס ועוד הסקלר אפס, פה נכתוב את הוקטור אפס כוקטור ועוד וקטור האפס. נפתח סוגריים, ניקח את ההתחלה, ניקח את הסוף, נוסיף את הנגדי, נשחזר בדיוק את אותה הוכחה. ומה יצא בסוף? שסקלר אלפא כלשהו כפול וקטור האפס, נותן לי את וקטור האפס. שחזור של ההוכחה. שוב, מציע לכם לכתוב את זה לבד. עכשיו אנחנו חוזרים ל לה, להוכיח את הכיוון הראשון. השני בהוכחה, אבל מבחינת המשפט זה הכיוון הראשון. נתון לי אלפא כפול v שווה 0, אני רוצה להוכיח שאלפא הוא 0 או v הוא 0. אז בואו נניח, שימו לב לאפסים, 0 של v, 0 של f כי זה הסקלר ו-v זה 0 של v. המכפלה אלפא כפול וי זה וקטור האפס, אלפא שווה אפס פירושו הסקלר אפס, או וי שווה אפס פירושו הווקטור הוא אפס. אז בואו נניח שאלפא שווה אפס, סיימנו, למה? כי אמרו לי שאו שאלפא אפס או וי אפס, אז אלפא אפס סיימתי. רגע, ואם אלפא הוא לא אפס? לא בעיה, אלפא הוא סקלר בשדה. הוא לא אפס, לכן חייב להיות לו לא הופכי בשדה, אלפא מינוס אחד. בואו נכפול את שני האגפים של המשוואה שלנו באלפא במינוס אחד, מזכירה לכם, זאת המשוואה, כי זה הנתון, ונכפול באלפא מינוס אחד. אלפא מינוס אחד כופל את אלפא וי, אלפא מינוס אחד כופל את אפס וי. בואו נראה מה יוצא. לפי תכונה שמונה, אני יכולה להזיז את הסוגריים מהסקלר כפול וקטור לסקלר כפול סקלר. אז אני אקבל אלפא מינוס 1 כפול אלפא, קודם נכפול את הסקלרים ואז נכפול ב-V. אבל אלפא מינוס 1 כפול אלפא זה 1, האחד של השדה. אז יש לי 1V שווה לאלפא מינוס -1, 1 כפול 0V. אבל למה שווה 1 כפול V? זוכרים את תכונה 9? תכונה 9 אומרת ש-1 כפול v זה v, ולכן קיבלנו v שווה ל מינוס 1 כפול 0 v. רגע, אבל אנחנו ראינו שלא משנה איזה סקלר לוקחים, סקלר כפול וקטור ה-0 זה תמיד וקטור ה-0, ולכן לכל סקלר בטא אנחנו מקבלים ש-v שווה ל מינוס 1 כפול 0, והתוצאה חייבת לצאת 0. במילים אחרות מה קיבלנו? ש-v חייב להיות אפס. וזהו, סיימנו להוכיח את המשפט הבסיסי. עכשיו, בכל פעם שנגיד יהי v מרחב וקטורי מעל f, יהיה לנו את כל עשר התכונות בכיס להשתמש בהן, וגם את כל חמש המשפטים שהוכחנו פה בכיס, ונוכל להשתמש בהם כדי להוכיח דברים הרבה יותר מסובכים ומורכבים במרחבים הוקטורים. זהו להפעם. תודה רבה לכם.